בזמן של שריפת חמץ, אז אנחנו שורפים את זה בחוץ. כתוב בהגדה לעשות מדורה בפני עצמה. יש כאלה שתואמים וחושבים שכל אחד צריך לעשות מדורה לעצמו. זה לא הפירוש מדורה בפני עצמה. הפירוש מדורה בפני עצמה, שאנחנו לא ייהנו מהמדורה של שריפת חמץ לשום דבר אחר. לא נבשל על זה, לא נתחמם מהחום שלו, זה רק בשביל שריפת חמץ. להשתדל שקודם כזית לפחות יישרף כדי לקיים את המצווה של ביעור חמץ בשריפה, ואז להגיד את הביטול. ולא להגיד את הביטול, נוסח הביטול חמץ, מיד בהתחלת השריפה. מי שישתמש מנפט, שלא ישפוך נפט על כל החמץ, כי אז הוא פגם בחמץ, ולא קיים שריפת חמץ עם שריפה, ואנחנו נוהגים לכתחילה שכזית אחד לפחות שיהיה בשריפה. זה לא מעכב. גם כן אם אנחנו זורקים הרבה מהחמץ שלנו, כי לא חייבים לשרוף את הכל, לזרוק את זה לתוך פחי אשפה עירוניים שנמצאים ברחוב, ולא בתוך הפח אשפה שנמצא בתוך החדר אשפה של הבניין המשותף איפה שאנחנו גרים, כי אז זה לא נקרא שאני הוצאתי את החמץ מרשותי, כי זה עדיין נמצא ברכוש המשותף שלי. לכן נוהגים לזרוק את זה דווקא בחוץ, ברחוב ופחי אשפה העירוניים. גם כן צריכים שזה יסרף היטב, לא רק בחוץ, גם כן אנחנו בודקים ומנערים את הכיסים שלנו שלא יהיה שום חמץ גם שם. כדאי גם כן לפני סוף הזמן לנקות את השיניים, לצחצח אותם, כמובן במברשת שיניים של חמץ, ואחר כך לשים את המברשת שיניים של חמץ למקום שמוכרים בחמץ, ולהשתמש רק עם מברשת שיניים חדש לפסח.